שלום חברים, היום אני רוצה להראות לכם כמה סרטונים שלי בתוכנה פיבוט, שזה תוכנת אנימציה למיני סרטים. נתחיל בדומינו. עכשיו איש רץ, זה לא, זה קשה לחזור על התנועות האלה. תחשבו שכאילו עשיתי את זה אחד אחד, ככה עברתי, לאט לאט שיניתי תנועה, לאט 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 עד שעשיתי פליי ויצא לי איש רץ. אומנם קצת מוזר אבל רץ. שנייה, ספיי דמו. זה הסרטון הכי מגניב שלי, שלקח לי שנים לעשות אותו, כאילו הרבה זמן. הוא מת. זה לא כל כך. ובום, נופל. עכשיו גם האיש. וואו, זה סלטות, זה לקח לי לעשות הרבה זמן גם. ואחרון חביב, זה הסרטון הראשון שלי בעצם, שככה לאט לאט התקדמתי. וזהו, תודה שצפיתם.